מה זה, לאיפה הבאת אותי? מה הבאת אותי למדבר? מה זה, מה אתה מטייל פה? מה גם אני עובד פה? הלו אבא, אני פה. מי את? אני הבת שלך. עוד משפט באנגלית. יאללה בואי, כיף פה. נגמר הדלק במטוס. כמה משפטים מתחיל אחד. עזבי, אל תבואי, משעמם פה. זה זז. פזצת! אמא. זוז, תנו לעבור, הכל רועד. זהירות, זה נופל. אימא'לה, ימה זה, הבריכה משתגעת. יאללה, אלוהים, זה כמעט נפל. זהירות, הבניין נופל. נו, תחזיק אותי, אני כבר שעה על הרשת. האדמה זזה. מה זה, איזה בולען? אימא'לה. תרדו למטה. מה זה נשבר. אני אחראי לזה. דיש בום. תחבא איתי. מה אתה דוחף? הבניין נשבר. איך הגעת לפה? יש שמנה, אני נופל. כמה שמנות יש בסרט הזה? המון מים, בניינים נופלים. כל העיר נהרסה. אפילו הספינה יקרה עפה. זו מקלחת בחינם. ייי. אבא, אני טובעת. הסוף, מקווים שנהנתם מהסרט. אנחנו נוציא עוד דיבובים מצחיקים ודברים כאלה בהמשך. אם יש לכם הצעות לדיבובים מצחיקים, אם יש לכם הצעות לכל מיני דברים של דיבובים מצחיקים, תרשמו לנו בתגובות. מקליט כבר 4 דקות.